אז ברשות הרב אוריאל, את כל הרבנים, לרב צפניה, הרב אנזי, השם עליכם תחיו. אמן. יש איזה יסוד גדול בחינוך שאפשר ללמוד אותו מחג חנוכה. בעיניי זה יסוד עצום. שמתחיל בשאלה הבסיסית, איך מתתיהו ובניו, 13 אנשים, מסתערים על אימפריה עולמית. הרי אין סומכים על הנס. נכון? אז מה חשבת? שתנצח אותם. מה עלה בדעתך? זה שבסוף כן ניצחת, זה לא תירוץ לכתחילה. שמה ידע מתתיהו משהו בחינוך שאנחנו לא ידענו, שממילא זה לא הפך להיות אינס, זה כבר לא הפך להיות אינס סומכים על הנס, אבל זה בסוף כן היה נס. אבל איפה הביסוס הביסוס במציאות שממנו הסתערו מתתיהו ובניו על כל הקליפה היוונית. ויש לזה הרבה תשובות, אבל התשובה שנראית לי מתאימה למתתיהו ובניו, בנויה על העובדה שזה תפקיד הכהנים. תפקיד הכהנים זה כזה חינוך, נכון? מה עושים כהנים? שפתי קורן, יש מרודת, התורה ידוקשים מפיר, כי מולך השם צבאות הוא. הכהנים הם המחנכים, הכהן הגדול זה שר החינוך. חלק מרכזי בחינוך של עם ישראל זה המקדש. המקדש זה המקום שבו לומדים יראת שמיים. כן? למען תלמד ויראה את השם הלוקח כל הימים. זאת אומרת, התפקיד החינוכי בבית המקדש זה שני דברים שדרכם מרוממים את כלל ישראל, פשוט. אז מתוך התפקיד החינוכי הזה, מתוך התפקיד שבו הכהנים מחפרים על עם ישראל, מרוממים אותם, מחנכים אותם, מקדשים אותם, יראת שמיים וכו', הם אמורים להכיר את הנפש של עם ישראל. ומתוך ההיכרות הזאת, הם פעלו את מה שהם פעלו וניצחו. כי מה היה הרעיון שעומד מאחרי כל ההסתערות שלהם? ההבנה שהמתייוונים זה לא באמת מתייוונים. זאת אומרת, הם לא באמת קליפה. שמאחרי המציאות החיצונית שלהם יש נשמה טהורה. ואם אתה רק תדליק את ה... תגיד מי להשם אליי, ותיתן אומץ ותיתן כוח, אז באמת הקליפה היוונית תוסר מעליהם. ולאט לאט הם יצטרפו אליך ותנצח. זה בנוי על האמונה הגדולה שהיה להם בעם ישראל, שזה עם קדוש. ואם הם מתייוונים, כי זה כפו עליהם הר כגיגית, היוונים, ואמרו להם, תעשו כך, תעשו אחרת, אם לא נהרוג אתכם וכו'. וזה, כל הדבר הזה, רמוז בעניין של נר חנוכה. איך זה רמוז? פשוט? איך זה רמוז בעניין של נר חנוכה? כי זה הכל עניינו של נר. נר, אני שמעתי, אני זוכר פעם, ראיתי שלט, בטח גם אתם ראיתם כמותו, שכותב, גפרור אחד יכול להצית יער שלם. תיזהרו. ואני זוכר שפעם אחת היה לי קושיה, איזה חוצפה לכאורה. גפרור זה כאילו שוקל גרם. איך יצית יער שלם ששוקל עשרות טונות? נכון? איך יכול? מה התשובה?
הגפרור למעשה הוא זה שמגלה לחתיכת עץ הרפנה שהוא נפגש איתה, שגם היא למעשה יוכלה לבאור. והיא מגלה לעוד 10, ו10 מגלים לעוד 10, וככה כל אחד מגלה בתורו לעוד כמה. והיער כולו פתאום מתברר שכולו בפוטנציאל הוא אור גדול. הוא אש גדולה. הוא חום. זה שהוא נראה כפור, זה שהוא נראה קר, זה... כי לא גילינו את היכולת הבערה שלו, את יכולת ההערה שלו. זה הסיבה, נכון? שבעקבותיה גפרור אחד יכול להציץ יער שלם. זאת אומרת, למעשה, כשהגפרור ניגש להציץ את היער, הוא יודע שזה שהעץ הוא עכשיו קר, זה בגלל שהוא לא גילו לו את העניין. זה העניין של נר השם משמת אדם. שכל נשמה היא בחינת נר, יש דלוק, יש כבוי. אתה מאמין בו. אתה מאמין בו שהוא יכול לבאור. רק תתקרב אליו. רק תאיר. אז נר לאחד, נר למאה, נר למאה אלף. מתוך ההבנה הזאת, אומר מתתיהו, רק צריך להדליק את הנר. ממילא כל המסעי תורר אחר כך. אלה שבמערות יקבלו פתאום אומץ, יתחזק בהם האומץ. כמו שכהן גדול הולך לפני היוצאים למלחמה, ונותן בהם אומץ, ופתאום יתעורר האומץ. מאיפה זה בא האומץ? כהן אחד מול אלפים, והכהנים הלוויים, הם פתאום נוסחים אומץ. הם לא המציאו את האומץ, הם חשפו את האומץ. נכון? אותו דבר, זה מה שקרה למתתיהו ובניו, בקרב ניקנור. כשמתתיהו מוכיח שאפשר לנצח, אז כל אלה שהיו מתחבאים במערות, פתאום ננסחה בהם רוח גבורה, והם יוצאים מהמערות ורודפים אחרי שרידי צבא ניקנור, ומכים אותם, לא נשאר בהם עד אחד. זה ש... מתתיהו ובניו מצליחים להאיר את האור במקדש, זה נוסח אומץ, אפילו באלה שבסופו של דבר התייבנו. יש בגמרא דיון שלם על הפסוק, ימול ימול לכם כל זכר, הגמרא אומרת, אפילו כמה פעמים, זאת אומרת, גם מי שמל, ואחר כך משך באור לתוק כדי שיראה לא מהול, כמו המתייבנים שעשו. גם הוא, כשהוא מקיים מצוות ימול ימול, זאת אומרת, היו הרבה כאלה שמשכו בעולתם כדי שלא לראות יהודים, כדי לראות כמו יוונים, גם בחיצוניות שלהם. ובסוף הם חזרו בהם. למה? כיוון ש... אבל זה הכל מתחיל מתוך האמונה הגדולה של מתתיהו ובניו, שאם הם מתחילים בתהליך, אז יבואו רבים אחריהם, וכך באמת קרה. אז זה לא באמת, יש פה אין סומכים מהנס, במסגרת, ברור שהקדוש ברוך הוא אחר כך עשה, אבל כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה להם, הוא עשה אותם מתוכם, הוא לא עשה אותם מחוץ להם. זאת אומרת, מתוך האמונה הגדולה הזאת, מתוך פיתחו לי פתח, אז הקדוש ברוך הוא באמת העיר את הלבבות של עם ישראל, ובאמת בסופו של דבר העם התעורר ונמשך אחריהם. הגם שהיה יכולים העם להגיד הפוך, אבל זה מה שקרה בפועל. ושמעתי לי איזה רמז, שמעתי את זה מאחד הרבנים בצפת, הרב יורם, הוא אמר, לא יודע אם הוא שמע את זה, אבל זה מעד מצא חן בעיניי, כבר כתוב בפרשיות האלה על יוסף והימאן, נכון? כשבא, כתוב, מלא מהימאן, ראה דמות דקנו של אביו. אז הוא אמר, יש עוד פעם אחת והימאן בפרשה, זה שוויימאן להתנחם. נכון? שיעקב ממאן להתנחם, הוא אומר, מה, יתכן? הרי בני יוסף, דמות יוקני, וכל ההבטחות של נאמרו לאברהם, ונסחה לגוי גדול, ולשרה, מלכי ימים ממך יצאו, והנה הוא סוף סוף חי וחולם את התגשמות הנבואה שנאמרה לאבי ולסבי ולי. הנה הוא חי בגדלות,
סוף סוף, הנה, בן אחד, חושב כמו אברהם ויצחק, כמו הברית שנחרטה לאבות, ופתאום חיה רעה חלטו, ואומרים, אין להתנחם. הוא אומר, לא ייתכן, אני לא מאמין. אני מאמין יותר בברית אבות. נכון שהמציאות הופכת על פניי, אבל הוא לא... האמונה הפנימית, אומר, האמונה שהאמין יעקב ויוסף, היא נתנה כוח ליוסף לעמוד מול אשת פוטיפר. וזה אותו עניין שאנחנו מדברים, שהאמון שאנחנו נותנים בתלמידים, האמון הוא זה שנותן להם את הכוח. ואם אני מדבר, אז אני אומר, אם שואלים אותי הרבה פעמים, איך, מה למדת אצל האבא עליו השלום? אז יש הרבה מה לספר, אבל כותרת גדולה לשיטת החינוך של הרב עליו השלום הייתה הנקודה הזאת של האמון. גם שהוא נתן לנו הילדים, וגם שהוא נתן להרבה מאוד אנשים. פגשתי פעם איזה רב, רב גדול בדרום. הוא אומר לי, זה שאני היום רע ופועל, והוא באמת פעיל כזה, פועל, עושה הרבה. אומר לי, זה מהאמון של אבא שלך. הוא דחף אותי ואמר לי, תלך וזה, ואני אמרתי לעצמו, הרב, אני לא... ברחי, לא יכול, לא מתאים, עוד לא למדתי. תלך, תעשה, כוח, דחף אותי. אומר, דחף אותי, ואני יום-יום מודה לו על מה שהוא דחף אותי. נתן לי אומץ, נתן לי כוח, נתן לי אמון. אז כשהוא האמין בי, חשבתי שזה מוגזם. היום אני רואה כמה האמון הזה בנה בי. אז ודאי שהכהנים, שהיו מחנכים, המחנכים של עם ישראל, ידעו את הסוד הזה. את הסוד הזה שיש, שהנשמה שנתת בנו טהוראי. ומהמקום הזה הם הצליחו. אנחנו צריכים להמשיך את הדבר הזה. זאת אומרת, באמת, הכוח הזה שלהם, זה כוח שחולל מהפכה לא רק בעם ישראל באותו דור, אלא בעם ישראל לדורותיו. חכמנו הרי אומרים שכל היצר הדה עבודה זרה התבטל בדור ההוא, נכון? האמת הזה התחיל כבר אצל עזרא הסופר, שעזרא הוא מבטל את... כשהגמרא אומרת עזרא בטל יצר דה עבודה זרה, הנה עבודה זרה בימי היוונים. צריך לומר שהוא התחיל את התהליך, ומה שהוא התחיל, זה התבצע בידי מתתיהו ובניו. שהם ביטלו את היצר הדה עבודה זרה, ולאט לאט הוא מתבטל מכל העולם. אבל באמת זה הדור שממנו בסוף עבודה זרה בטלה מעם ישראל. אנחנו לא שומעים אחרי הסיפור של מתתיהו ובניו עוד יהודים שכעם עובדים עבודה זרה. בית ראשון אנחנו מכירים את צערנו הרבה. אבל הנה בית שני, זהו, חלס, נגמר מעם ישראל, ובתהליך מסוים זה גם מתחיל להיגמר מהעולם כולו. זאת אומרת, יש פה זה תהליך של אמון לא רק בעם ישראל. זה תהליך של שינוי עולמי. זאת אומרת, מתתיהו בנם חולים שינוי בעולם. עזרא, מתתיהו, הצדיקים הגדולים האלה של בית שני, הם מצליחים לחולל שינוי עולמי. לא רק שינוי נקודתי. שוב, זה מגיע מתוך המקום הזה של היותם כהנים. של היותם כהנים ש... זה דבר אחד. דבר שני, צריך לזכור שבאמת בשינוי מהסוג הזה, בשונה משינוי פיזי, מספיק מעט, לא צריך הרבה. זאת אומרת, שינוי רוחני, שינוי פיזי זה באמת קשה, איך אתה יכול מעטים לנצח רבים. אבל שינוי רוחני, זאת אומרת, לפנות את החשיבה הלאומית, מספיק אחד, מספיק בודדים. זה גם לטובה וגם לרעה. זאת אומרת, יש מציאות שבה אנחנו מוצאים שהם מנסים לשנות לרעה בשינוי תרבותי.
חכמינו אומרים על אלישע בן אבויה, שהיה תלמיד חכם מספיק גדול, שרבי מאיר ילמד ממנו. זה צריך להיות פתח על, נכון? שרבי מאיר, זה ש... סתם משנה רבי מאיר, הוא ילמד ממנו. זה בטח אחד, נכון? ענק שבענקים, בשנת ידע. ואם הוא כזה ענק שבענקים, שאפילו נכנס לפרדס, אז למה גמר שואלת? איך קרה שהוא נפל? איך זה שהתורה לא הגינה עליו? גמר שואלת. גמר אומרת, שהיה זמר יווני, היה כרוך אחרי זמר יווני. היה, מה זה יווני? מה זה הדבר הזה? כאילו, למה זה כל כך נורא? למה זה מצליח לנצח את התורה שלו? איך זה קורה בדיוק? שאלה, לא? וכנראה, יש משהו ביופי הזה, בחיצוניות הזאת, כן? בפילוסופיה שלהם, אבל זה לא משהו שכלי. זמר זה משהו תרבותי, חברתי. למה אתה משתייך? איזה שירים אתה שר? שירים לועזיים או שירים עבריים? איזה מנגינות אתה מנגן? לאיזה אהבה אתה משתייך? זה יכול להפיל בן אדם. לא רק זה יכול להפיל בן אדם, זה כנראה לא רק הפיל רק אותו, הפיל את דור שלם. הנהייה אחרי ההוויה התרבותית הזאת של יוון. ההשתייכות. זה אולי לא שינו שמם לשונם, כולה. למה אתה משייך? איזה חולצה אתה לובש? מה מודפס על החולצה שלך? למה אתה שייך? זו השאלה. וזה הפיל אותו, ואם הפיל אותו, מן הסתם הפיל רבים. זאת הוויה רוחנית שצריך לחשוב עליה. שוב אני מזכיר את הרב עליו השלום. אחד הדברים שהיה, אולי הדבר היחידי שהוא היה מאיר לנו בבית, כמעט הדבר היחידי, זה הנושא הזה. אולי היה יכול לשמוע שירים של... אפילו לא קול באישה. לא יכול לשמוע שירים של חולין. לא יכול. היה בא. אבל שירים של קדושה, זה היה בשבילו... והוא אומר לחזנים שלו בבית כנסת, אל תשאירו לי איזה מקאמים של אום קולטום וזה. לא רוצה לשמוע אותם. תשאירו שירים חדשים. שאתם חיברתם, נגינות שאתם חיברתם. לא לקחתם איזה, גיירתם איזה נגינה. לא, והם יהודים, טניה זה אבא שלו בסדר, ועוד שירים חדשים, אנה בכוח, ועוד דברים אחרים בשעה שמלך המשיח בא, שירים חדשים שחיברו אותם יהודים מתוך מקום של קדושה, כן? אבל לא שירים של, לא רצה לשמוע בשום אופן, כי... למה אתה שייך? איך אתה שייך? מסתבר שבאמצעות תרבות אפשר להפוך עולם שלם. זה היה כוחה של יוון. יצרו תרבות כזאת, יפת אלוקים ויפה, יפה כזאת, שהעולם כולו נהה אחריהם, והם בשלב מסוים ניצחו את העולם. לא הרבה, 180 שנה, אבל זה עדיין הרבה. הרבה צרות הם עשו לנו. ולהפך להפך. זאת אומרת, אפשר באמצעות יצירת תרבות לנצח את כל הקליפות. אפשר לנצח את כל הקליפות, אתה יוצר תרבות מספיק עוצמתית. ניצחת את כולם, ניצחת את העולם, זה מה שעשה מתתיהו. הביא אור כזה גדול שהיום כמעט ואין לך, יש, אבל זניחים עובדי אלילים בעולם.
אין בעולם מציאות של קלה שמתחתנת, תיבהל למושל, תחילה. אין דבר כזה. העולם כבר לא מוכן לקבל דברים כאלה. לא מוכן לקבל את התרבות שלהם. וכבר מאס בה, ברשע, באלילות, באריות. מאס בכל התרבות היוונית. לא רוצה לקבל אותה יותר. למה? כי בא מישהו ואמר, יש משהו טוב. יש תרבות אחרת. וכשהתרבות האחרת עוד קיימת, היא מנצחת. כשאומר, מתתיהו מילה השם אליי, יודע שיש, במעגל הראשון זה עם ישראל. במעגל השני זה כל העולם כולו. אני זוכר שרב צבי זכרונו לברכה, כשאנחנו למדנו במרכז, כל השיחה שלו הייתה מסתיימת. איפה הרב אנזי? איך היה מסיים? בתוכנו, ומתוכנו, לעם ישראל, ומעם ישראל, לכל העולם. כל שיחה ככה הייתה מסתיימת. כל שיחה. כל שיחה. תאמין שהכוח של מה שאתה לומד, התורה שאתה לומד, תאמין בה. תאמין ביכולת שלה להפוך את העולם. תאמין ביכולת של התלמידים שלך. תאמין ביכולת שלהם להאיר לעולם. תאמין בכוח של התרבות הזאת. היא תרבות, הרי זה כל הגאולה. כל הגאולה זה, ונערו אליו כל הגויים. לכו ויורנו מדרכיו, נלכה באורחותיו. כי מציון את התורה דבר השם מירושלים. יש בכוחם של כולם להתעורר אל האמת הגדולה הזאת. אבל זה מתחיל מאמון עצום בכל ילד. מאמון עצום בכל התורה הגדולה הזאת. מאמון עצום שהשם איתנו אל תיראו. מאמון עצום. ושוב אני מזכיר את האבא עליו השלום שהיה אומר תמיד, השם איתנו אל תירא אום. אז מה הם לוחצים? אז מה הם מדברים? השם, מה אתה מפחד ממה שבחוץ? אל תירא מהם. אז נכון, יש מאבק, גם היום. היום המאבק הוא מאבק רוחני. נזכיר את זה. וזה דבר שכל חייב להיות מול עינינו תמיד. שבוע שעבר אמר שר הביטחון, שהיום צהל הוא צהל חסר כוח, עקר. למה? כי מישהו עבד עליו, זה צבא, אחד הצבא הכי חזקים, אחד מהצבאות הכי חזקים בעולם. אי אפשר לנצח אותו. אז מה עשו? הפכו לו את הראש. אז הוא אומר, היום אתה מדבר עם המתכ"ל, אתה מדבר עם מועצת שלום עכשיו. כה אמר שר הביטחון ליברמן לשעבר. אז הוא לא מסוגל לנצח גם בלונים ועפיפונים. לא מסוגל. כי זה פתאום לא מוסרי. ערכים בלבלו את הראש בערכי כזב. לקחת את הצבא הכי חזק בעולם, הפכת אותו לחסר יכולת. הוא לא מסוגל להתמודד. באים אלופים אומרים, מה שהיה פה בצפון, זה עילה לרסק את כל החיזבאללה. אבל הצבא לא יכול, הוא לא מסוגל. ראש הממשלה אומר, הצבא אומר, לא אי אפשר, לא כדאי, וזה. לא רק זה, גם בגרעין האיראני, אנחנו יודעים איפה הם עמדו. למה? כי ישבו אנשים מאזור יוון, ובכסף שלהם אכלו להם את הראש. אנחנו כולנו צריכים להיות מתתיהו. כמו שהם אכלו את הראש לכהנים הגדולים דאז, לכל האליטות, וכמעט חיסלו את העם רוחנית, זה מה שמנסים היום לעשות. וצריכים היום כולנו להיות כמו מתתיהו, כמו יהודית, ולבוא לומר, הם הולכים על הראש, אנחנו גם נלך על הראש. הם ניסו להפוך את העולם באמצעות תרבות כזב. אנחנו נבנה את התלמידים שלנו, כל אחד מתתיהו. כל אחד יהודה.
מלא אור, מלא אמונה, מלא... כהן גדול. כל אחד עם אמונה אדירה בעם ישראל, עם יכולת להיות נר לאחד, נר למאה. עם עוצמה והבנה שיש לו אחריות על עם ישראל, כמו שרצינו לחנך אותנו. עם אמונה וידיעה שיש לו אחריות על העולם. לא מוכן דקטנות, אלא מוכן דגדלות. עם ידיעה ואמונה שהשם איתנו. עם אמונה וידיעה ש... אם אתה פותח פתח כפתחו של מחט, השם פותח פתח כפתחו של עולם. וזה לא בגדר סומכים על הנס. לא, זה ממש לא. זה חנוכה. זה לב חנוכה. זה לב הלבבות של חנוכה. שאנחנו צריכים להמשיך את המהלך הזה. אתם, אשריכם, אלף אלפי פעמים. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם עד בלי די. אין לכם כוחות. שהרב אליהו יעמוד פה, יברך אתכם ואת כל המשפחות שלכם וכל הילדים שלכם. כל התלמידים שלכם. ייתן לכם את כל הכוחות של כל הצדיקים. של כל הגאונים והמוראים, את רבי מאיר, את רבי שמעון, את הבעל שם טוב, את רב נחמן, את אור החיים, את בבא סאלי, כולם, כולם. יחזקו, אמן, יחזקו אתכם. אני רוצה לומר איזה משפט אחד לסיום. אנחנו עוסקים פה בחינוך. יושב פה הרב אוריאל, ויספר לכם קצת מספרים, שאני קצת התוודעתי אליהם רק ב... ואני חוזר ומספר אותם בכל מקום, כי זה מה שקשור לכולנו. לפני 51 שנה, ששת הימים, מספר כל... המוסדות החינוך לממלכתי דתי, בכל הארץ היו בערך 10. אומרים 3 ישיבות תיכוניות, 3 אולפנות, 3 ישיבות גבוהות וישיבות הסתר, אולי 10, אולי קצת יותר. מאז ששת הימים ועד היום, מספר התושבים בישראל קפץ פי 3, מתוכם 1,000,000 עולים מרוסיה. במקום 2.2 מיליון יהודים, יש 6.6. לפי זה, מספר הישיבות והאולפנות והישיבות הגבוהות היה צריך להיות? פי שלוש. בפועל יש יותר מ-300. במספר התלמידים כנראה יותר מ-600. זה לא יאומן המספר הזה. זה קפץ פי 30 במקום פי 3. וזה הודות למסירות נפש יהודי כמו הרב דרוקמן והרב נריה ועוד אחרים שמסרו נפש. כמו מתתיהו בשעתו, וזה צמח באופן פלאי. אופן פלאי. אנחנו שמתמודדים ביום יום הזה, לא נראה כל כך פשוט. אם אתה מסתכל ככה במרחב של 50 שנה, פתאום אתה רואה את הפלא הגדול הזה. וזה פלא עצום. והפלא העצום הזה, תפקידנו לדאוג שגם ממשיך ב-50 מפנים הבאות. וזה יכול להמשיך, רק אם הילדים האלה כולם יגדלו כמו מתתיהו. אז אם יגדלו כמו מתתיהו, אז אם ימשיכו כמו מתתיהו, אז בדור הבא זה ישוב פי 50 או 60 או לא יודע כמה. אז פשוט יהיה נר לאחד נר, כל אחד מהם יהיה בגודל הזה. אנחנו חייבים לגדל אותם עם הכוחות האלה, עם האמונה הזאת. אם אנחנו נגדל אותם ככה, זה מה שהם יהיו. הדור הבא... בידיים שלכם. והמשימות של הדור הבא הן ענקיות. אם המשימות של הדור שלנו היו, ברוך השם, ענקיות, המשימות של הדור הבא זה פי 2 יותר ענקיות. אולי יותר. בית המקדש, ודאי. אני יודע שזה מהפכה עולמית. אבל המשימות של הדור הבא הן פי כמה יותר ענקיות. אז אנחנו עושים את שלנו. אבל השלנו שאנחנו צריכים לעשות, זה, אנחנו נגדל אותם כמו מתתיהו, והקדוש ברוך הוא ימשיך את השאר. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, עין בעין, לראות בשוב השם ציון, להצליח לעשות חיל, השם עליכם תחיו, תברכו עד בלי די. חזק וברוך. תודה רבה, הרב אליהו.